ערב טוב ישראל, אנחנו בשידור חי מן השפלה הפנימית מקיבוץ גזר. גזר, קיבוץ קטן, עליז, בריא ורענן, נמצא על יד תל שגילו כ-6,000 שנה, כך שיש לו בהחלט היסטוריה רצינית ישראל. מאוד. אנחנו קיבלנו את גזר בצורה החוקית ביותר, כאשר שלמה המלך התחתן עם בת פרעו וקיבל את גזר בתור נדוניה מהחותן שלו. ואנחנו נתחיל לדבר כאן עם קן בוב, הוא הגזבר לשעבר של גזר. ערב טוב, קן. כמה מילים על ההיסטוריה המודרנית. כן, גזר הוקם ב-1945, ובמלחמה ב-1948 הקיבוץ נכבש על ידי הלגיון הירדני. היו פה, אני מבין, הרבה קבוצות של אנשים. זהו, בדיוק עבר על ידי הגרעינים הראשוניים, אחר כך גרעיני נחל למיניהם, עוד קבוצה אמריקאית, עד שהגענו לגזר של היום, שבעצם הוקם על ידי גרעינים מאיחוד לבונים מצפון אמריקה ב-1973. וגם זמרי גזר ונגני גזר יופיעו כאן הערב וינעימו לנו. השיר הראשון שלהם הוא Country Road. בבקשה. Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountain, Shenandoah River. Life is old there, older than the trees, younger than the mountain, sailing like a breeze. Country road, take me home, live in the old West Virginia, Mount Jose Red. The moonbeams and dear jobs in my eyes. Country road, take me home, living hard on West Virginia, Hot Jose Red, Kamohashi. Now she calls to me. The radio reminds me of my home far away. Riding down the road, I get a feeling that I should have been home yesterday. Yesterday, country